ובכן, אם אתם זוכרים... סליחה, אני מבקש להגדיל עוד קצת. אין בעיה. זה אפשרי? כן, כן. אם אתם זוכרים, השיר שראינו הפעם שעברה, הכותרת שלו היא כאילו קצת בסתירה עם הצורה. הרי זה שיר. ומה אומרת הכותרת? המייסה מיטה וולף. סיפור עם זאב. ולי בהתחלה זה קצת הפריע. אם זה שיר, למה כתוב שזה סיפור? אבל בזמן שניתחתי את השיר, והבאתי לכם דוגמאות, עד כמה שהשיר הזה, המייסה מיטה וולף, מתאים לאחד העקרונות בדקדוק ביידיש, שכאשר משנים את המקום השני של הפועל, שזה המקום הקבוע במשפט ביידיש, כאשר משנים את המקום השני ומעמידים במשפט את הפועל במקום הראשון, הרי, אם אתם רוצים, זה הופך לסיפור. למה? מכיוון שהמשפט שבו הפועל קופץ למקום הראשון, הוא מיד בתרגום מחייב אותנו לקשר את המשפט הזה, איפה שהפועל קפץ למקום הראשון, עם מה שקרה קודם. זאת אומרת, יש לנו סיפור. תשימו לב, איך אומרים ביידיש לספר? דרצלן. דרצלן, רבותיי. את הדר, הפרפיקס, נדבר עליו אחר כך. מה זה צלן? תל. איך? להגיד. לספור. לספור. מה זה סיפור? כשאתה מעמיד אחד אחרי השני, אתה כאילו סופר מה קרה אחר כך ומה קרה אחר כך ומה קרה אחר כך. הדר, שנראה אותו היום כשנדבר על הפרפיקסים, אני פה רק אומר ברמז, זה עשיית, כשמוסיפים אותו לפועל, זה עשיית פעולה עד הסוף. כאשר באמצע יש מכשולים. אז דרצלן זה להצליח לספר מעשה עד הסוף. על אף כל המכשולים שבדרך, האמוציונליים, הדרמטיים, המתח וכו'. ולכן, המייסה מיטה וולף, שראינו לפי התוכן, שהזאב בא 3 פעמים, והרועה מנסה להגיד לו תירוצים שהוא לא יחליט שיש שם כבשים כדי לטרוף אותם. זה סיפור. כיצד הרועה מנסה להרחיק את הזאב. אבל בסוף השיר, הזאב שהוא לא תמים, he's not innocent, הוא יודע כנראה מההתחלה, אבל בפעם השלישית הוא כבר מופיע כששיניו לוטש שיניים, פרקריצטה ציין. זאת אומרת, הוא מוכן לטרף, אבל איך נגמר השיר? ורווייס, אם אני זוכר בעל פה, ווסיס מגישפלך גשם, משהו כזה. מי יודע מה קרה עם הכבשים? שיר הזה נכתב ב-1931, עוד לפני עליית היטלר לשלטון. עכשיו, אל תגידו מה שאגיד בהמשך, זה דברים של מגיד. מגיד, התפקיד המסורתי היהודי, מגיד היה בא במאה ה-19 לבית הכנסת,
ונואם על פסוק מסוים בפרשה, ומעמיד איזה מוסר השכל. לא, מה שאני עומד לקשור בין המייסה מיטה-וולף לבין השיר שנראה היום, דר דייטש יימח שמוי, אני חושב שאם קדיה מולודובסקי התכוונה או לא התכוונה, כשהיא כתבה את השיר הזה והוא התפרסם בעיתון שאפרים בארץ, כתוב שזה הופיע בספר ב-46. לי יש פה ספר, נדמה לי שכתוב 45, שהופיע בניו יורק, זאת אומרת מיד אחרי השואה, ושם, בשיר הזה, מסופר מה קרה עם היהודים והילדים שלהם. עכשיו, שפלח, כבשים, בתרבות היהודית, אלה הם גם ילדים. ואני אגיד לכם, בדידי הווה עובדה, כמו שאומרים בארמית. הדבר הזה קרה איתי בהיותי בן 5 או 6, כשבאתי בשמחת תורה לבית הכנסת. אני חייתי בבית בבואנוס איירס עם ההורים של אמא שלי, עם הסבא והסבתא, והם היו אנשים שומרי מצוות, והיינו הולכים לבית הכנסת. בשמחת תורה היו מכנסים את כל הילדים, כולל אותי, שעוד לא הגיעו לבר מצווה, מעלים אותם על הבימה, בזמן קריאת תורה, פורסים עליהם טלית, קראו לזה כל הנאורים, כל הנערים, כן? ומישהו היה קורא בתורה, והיו קוראים לנו צאן קודשים, צאן קדושים, ובמאמרים של פולקלוריסטים, בפורוורץ, ב-2000, ראיתי מאמר בפורוורץ של איציק גוטסמן, שהוא פרופסור לפולקלור יהודי בארצות הברית. הוא כתב מאמר, נדמה לי שזה היה ב-2019, בפורוורץ, לא מזמן, כן? על המנהג הזה, בשמחת תורה, כן? לכנות את הילדים בביטוי צאן קודשים. אז צאן יש לנו כבר בהמייסה מיטה-וולף, אבל מה זה קודשים? קודשים, או מה שכתוב במשנה, קודשי קודשים, זה קורבן עולה, שנשרף כולו בבית המקדש, ושהכהנים לא אוכלים ממנו, זאת אומרת קורבן לאדוני. אינני יודע, אני מניח שקדיה מולודובסקי, אני לא יודע מה היא ידעה לגבי מה שקורה בבית הכנסת, והאם המונח צאן קודשים, שזה היה מונח ידוע במזרח אירופה, אני ביקשתי ממישהו שמכיר את מה שנוהגים במרוקו, אני עוד לא קיבלתי תשובה, האם המושג הזה בשמחת תורה גם היה מנהג שם, אני כשאקבל תשובה אגיד לכם, אבל בצורה יותר מאשר מקרית, כאשר קדיה מולודובסקי מסיימת המייסה מיטה-וולף, ואומרת, ור וייס, ומי יודע, כן, מה קרה עם הכבשים, ויש לנו בתרבות היהודית, העניין הזה של צאן קודשים, כעניין של קורבן, והיום עוד נראה את השיר, דר דייטש יימח שמו,
יש לי הרגשה שהדברים מתכתבים, אם באופן מודע, אם באופן לא מודע, בתוך שירתה של קדיה מולדובסקי. בואו נתחיל לקרוא את השיר הזה, תרדייץ' יימח שמוי, ונראה במה מדובר. כן, רק לשנייה. כן. עכשיו, אתם ראיתם גם את התרגום לעברית של השיר פה, נכון? בתיקייה? כן. ומאמר על זה, וגם את ההקלדה שלי, וזאת הקלדה שלי שעשיתי היום, בשביל לעזור לאנשים לראות יותר טוב. יכול להיות שיש שם שגיאות כתיב, אם כן, תשלחו לי ואני אתקן כמובן. בסדר? אני מקווה שאין שם הרבה. זהו. אני מציע לעבוד על ההקלדה שלך, כדי שגם נראה איך לכתוב את זה ביידיש, לפי הכללים של האורתוגרפיה המודרנית, אבל גם, כמו שאנחנו עשינו עד עכשיו בכל השיעורים, עדיין לתרגל את האורתוגרפיה. אז לפי הסדר, אתם 7 עם אפרים, תתחילו הראשון וכל אחד יקרא, שורה או 2, כן? מי מתחיל? כן, בבקשה. אפרים, דבר. כן. שני, אוקיי. אוקיי, שלי, אני אתחיל. כן, בבקשה. אוקיי. Hinter Varsha in a Yiddischen Häuf, in the Kleinem, in the... לא כתוב in die Kleinem. In a Yiddischen Häuf, in... Kleinem. כן, אמרת die Kleinem. סליחה, זה... או לא שמעתי נכון. תקראו מה שהעיניים רואות, ולא מה שהאסוציאציות שלכם אומרות. בסדר. שורה ראשונה, תתרגם, אם אתה יכול. יש לי את זה מונח לפניי בעברית. אני לא סומך על התרגום של מישהו אחר. אל תסתכלו על התרגום, תתרגמו מהטקסט ביידיש. כן, אני לא יודע אם אני מסוגל, אבל... מה שאתה מסוגל. כל אחד לפי יכולתו, לכל אחד לפי צרכיו. זוהי סיסמה סוציאליסטית. כן. טוב, בחצר קטן בוורשה... לא. זוהי הצרה. אתם איתי תלמדו להתייחס לכל מילה. לא כתוב בחצר, כתוב הינטר ורשה. טוב. מה זה הינטר ורשה? הינטר זה פרבר? לא, המילה הזאת היא לא המשמעות היא פרבר, אבל אל תסתכל על התרגום, תסתכל רק על המקור. מה זה המילה הינטר? אני מצטער, אני לא יודע. מאחורי. רגע, אז עכשיו אני אשאל אותך, מה זה המילה אונטר, באלף? אונטר, זה לא מתחת? זה כן מתחת, אבל פה לא כתוב אונטר, פה כתוב הינטר. הינטר. אז שמעתי עכשיו מישהו אמר את הפירוש הנכון. כן. מאחורי. מאחורי. אונטר באלף זה מתחת, והינטר זה מאחורי. איך היו אומרים יהודים על תחת ביידיש? ההינטן. מקום מאחורי הגוף. כן? אז הינטר זה מאחורי. אני לא מקבל תרגומים כאילו ובערך במה שמבינים, כשלא מבינים. קודם המילה, אם כן, הינטר ורשה. מאחורי ורשה, זה מה שאמרת, בפרבר. למה? בפולנית, כן? הגברת אנה ישנה? כן. אז פוד ורשבה. פוד ורשבה, אינטר ורשה. בדיוק. פוד בפולנית זה הינטר מאחורי, כן? אז בפרבר מוורשה. מה? פרובינציה, אינטר ורשבה, it's mean פרובינציה. נכון, בפולי זה פרובינציה. אבל הינטר ורשה, הכוונה היא בגבולות, כן? כמעט מחוץ לוורשה, אבל מאחורי ורשה.
אינה, איך כתוב הלאה? אינה, In a Yiddischen Häuf. כן, תרגום. Oh boy. זהו, כשמתרגמים פחות או יותר, אפשר לדמיין הרבה דברים, אבל אנחנו מדברים על טקסט. אתה צודק, אין אבל היידישן הויף. אני מודה שלא הכנתי את זה. רגע, אני מדפדף מהר במילון, הויף. בחצר, בסדר. חצר יהודית. בחצר יהודית, הסופר חיים גראדה מווילנה פרסם בין יתר הספרים שלו ספר שנקרא דר שולהויף, חצר בתי הכנסת. למה? כי אצל היהודים באירופה החצר היה מקום שאליו פנו הכניסות לכל מיני בניינים. כנראה מצורכי ביטחון. כלפי חוץ היו הקירות של הבניינים. במאה שערים אתם תראו את אותה ארכיטקטורה. נכנסים לחצר והבתים פונים אל החצר, פנימה. כלפי חוץ יש רק הקירות, אולי חלון. זאת אומרת, מטעמי ביטחון במזרח אירופה, נגד פוגרומים, כן? אז הכניסות היו מתוך חצר, מתוך מקום פנימי, כדי שלא יהיה קל להתקיף את היהודים. אוקיי, הינטר ורשה, אין היידישן הויף, מאחורי ורשה, בחצר של יהודים, איפה שלחצר הזאת פנו כל מיני בתים, אין היידישן הויף, אקליינם. אין הקליינם. תרגום? משהו קטן, אני יודע. קליין זה קטן. כן, אבל מה זה משהו? מה זה המשהו הזה? הויף. ההויף, החצר. זה מתאר הויף. ודאי. הינטר ורשן היידישן הויף הקליינם, כדי לא להגיד הקליינם הויף, עוד פעם לחזור, אז מאחורי ורשה, בחצר יהודית, חצר קטנה. השורה הבאה, מי קורא? יש לי שאלה, הדקדוק לא לגמרי ברור לי. הינטר ורשה אין היידישן הויף אין הקליינם, למה עוד פעם אין? למה עוד פעם אין? אין בזה שום טשטוש של המשמעות. החזרה על מילת היחס באה להדגיש שזה לא קרה בהויף עצמו, סליחה, שזה כן קרה בהויף עצמו, אלא שזה מדגיש שהוא קטן. ברגע שאומרים הויף, בדרך כלל אתה מדמיין חצר שלתוכה יוצאים כל מיני בתים, אז זה מקום גדול. אז אומרים, לא, אל תחשוב, הוא קטן. אז חוזרים עם הקליינם, כן? זה סגנון. בסגנון מותר לחזור על מילות יחס, על מילים אחרות, כדי להדגיש את הקוטן. אוקיי. השורה הבאה, מי קורא? כן. אפרים, תעשה סדר. כן, בבקשה, אני פשוט תכף מתחיל להיות פחות זמין, אני רק עוקב אחריכם, אז אני סומך עליכם. טוב, אז מישהו הבא, אולי כפי שאתם נמצאים במסך, מי שבא אחריכם במסך. זה בתים של שתי שורות, אז אולי כל אחד יקרא את הבית שלו. אני אקרא את השורה השנייה. רגע, ראיתם שכבר בשורה הראשונה אנחנו התעכבנו, כן? אז אני מעדיף בינתיים, אם אני אראה שאתם רצים יותר, אז נעשה שתי שורות. אני מציע בכל זאת, המשתתף הבא, השורה השנייה. זה גם מעלה את תשומת הלב שלכם שתעקבו אחרי העניינים, כן. טוב, ist gewachsen der Bäum nicht gefreckt sich bei keinem. תרגום. קודם כל, מהו הפועל? gewachsen.
לא, גוואקסן זה לא מספיק. איזגוואקסן. איזגוואקסן. תרגום? צמח. צמח. וקסן זה לצמוח. איזגוואקסן, איז פועל עזר של זמן עבר, כן? איזגוואקסן, פועל עזר על פעולה שנופלת לא על משהו אחר, אלא על אותו דבר שעושה את הפעולה. צמח, הבוים. עץ. צמח עץ. מה עוד? יש בשורה? נישט גפרקט זיך ביי קיינם. כן. לא שאל עליו אף אחד. איך זה המילים? נישט גפרקט זיך, לא נשאל. זיך נישט גפרקט ביי קיינם. איך את מתרגמת את זה? לא נשאל. לא. לא נשאל, לא. גפרקט זה לא לשאול? לשאול, אבל לא נשאל. זיך גפרקט. נישט גפרקט זיך. זיך גפרקט. מי פה שואל? הזיך זוהי פעולה רפלקסיבית של פעולת השאלה. זאת אומרת, מי ששואל הוא זה ששואל. אני לא מבינה אם כך. זיך. האם זה לא פסיבי? לא. שאף אחד לא שאל עליו? לא. Der Bäum hat sich nicht gefragt. הוא לא שאל בעצמו. bei keinem אצל אף אחד. הוא צמח בצורה טבעית כמו בטבע, הוא לא שאל רשות כדי לצמוח bei keinem אצל אף אחד. nicht gefragt sich. הפועל הוא זיך, טוב, הזיך זה רפלקסיבי. זאת אומרת, אם אני אומר, זיך גגנגן, איך הוב זיך גגנגן, אני הלכתי לי. הפעולה של הליכה נופלת עליי. איך הוב זיך גפרקט בי דם רוב. אני שאלתי בעצמי שאלה אצל הרב. הזיך, הפעולה נופלת על מי שעושה אותה. אז מי שעושה אותה זה הבוים או הקיינם? מה את שואלת? אם מי שעושה אותה זה הבוים או הקיינם? לא, מי שעושה אותה זה הבוים. הבוים לא שאל אצל אף אחד, בי קיינם. אצל אף אחד. כן? הפועל, המשפט המלא הוא, כן? כי הרי זה שיר, אז משמיטים דברים שלא צריך כדי להבין. Der Bäum hat sich nicht gefragt bei keinem, sie soll wachsen. הוא לא שאל אצל אף אחד, האם עליו לגדול. הוא צמח לו פרא. אז למה צריך את הביים? ביי. למה צריך את? צריך קיינם. כדי להגיד שהוא לא היה צריך את האישור של מי ששותל אותו, של מי שמטפח אותו ומשקה אותו. הוא צמח פרא, בלי שיהיה תלוי בעזרה של אף אחד. אפשר להגיד שזה קצת אידיומטי, כן? הוא לא ביקש רשות, הוא לא שאל אצל אף אחד. כבר בשורה הזאת יש מין תחכום, סופיסטיקיישן, כן? של קדיה מולודובסקי, כן? זה ילד, אם זה שיר בשביל ילדים, אז ילד לא בדיוק תופס את התחכום של... מה זאת אומרת שעץ צומח לו בלי לשאול את הרשות של אף אחד. כן? זה רק מבוגרים מבינים שעץ שצומח יכול להיות עץ ששותלים אותו ומשקים אותו, כן? ומטפחים אותו, אבל יש גם עצים שצומחים בשדה בלי רשות.
מפני שזה דרכו של הטבע. זה בדיוק לפני המשפט שמפילים אותי בתרגום, שהמשפט מתפרק והמשמעות שלו, קשה לי מאוד להבין, זה מאוד שונה מאשר בעברית או באנגלית, שזה שתי השפות שאני כן, שולטת. תראו, יש לנו שם בשורה הזאת, is gewachsen הבוהים, משפט אחד. nicht gefragt sich bei keinem. לא שאל אצל אף אחד. לפחות שני משפטים. כן? אוקיי. השורה הבאה, מי בתור? בבקשה. Haben Vögel a Nest dort gemacht? תרגום. Vogel is the... Bird. תעזבי את הפויגל. The bird. תחפשי קודם את הפועל. מהו הפועל? Haben gemacht. מה זה הובן גמאכט? Haben gemacht, he made. לא he made, they made. They made. זה פלורל. They made. they made. אבל מה עוד אנחנו לומדים מההובן גמאכט? לאור השיר הקודם, של קדיה מולודובסקי, הפועל העזר הובן קפץ למקום הראשון. אז מה? אז אם הוא קפץ למקום הראשון, איך נתרגם הובן גמאכט? Haben gemacht. They made. כן. they made, זה אם היה כתוב זי הובן גמאכט. אבל לא כתוב הובן גמאכט, זי, כתוב הובן גמאכט. Vogel, the bird. כן. אז איך תתרגמי? Anes dort, nicht weiß. Dort nicht weiß. כן. דורט שם. דורט שם. כן. אבל the Vogel a nest dort. The bird. די פויגל, הציפורים, הובן דורט גמאכט הנסט. זה המשפט הרגיל בפרוזה. די פויגל, הובן דורט גמאכט הנסט. הציפורים עשו, גמאכט, שם, איפה שם? בעץ, הם עשו נסט, כמו באנגלית. הם עשו כן. אבל בגלל שההובן קפץ במקום הראשון, איך נתרגם את זה? בנו הציפורים. אני שומע, מה? בנו הציפורים שם, כן. מה המילה הראשונה שאמרת? הפועל, בנו. לא, גמאכט זה עשו או בנו, בסדר. אבל למה ההובן? מה רוצה להגיד לנו הקדמת פועל העזר? אתה רוצה לקשור בין שני המשפטים, בין המשפט הזה לזה שקדם לו, בגלל שינוי הסדר התחבירי. כן, אבל כדי לקשור, אני צריך גם קצת לתת אינטרפרטציה. אז צריך להמציא איזשהו קישור. לא, זה לא להמציא, זה קישור לוגי. אני אגיד את זה. אני יכולה ככה, בסדר, טוב, אוקיי. כן, אני אגיד ככה, מכיוון שבחצר הקטנה צמח עץ בלי לשאול אף אחד, זאת אומרת, היה זה עץ שצמח בטבע, עץ פראי, עץ נטורלי. על כן, הציפורים, שהם גם כחלק מהטבע, עשו בו נסט. עשו בו כן. זאת אומרת, קדיה מולודובסקי כאן קושרת את העובדה שהעץ הוא עץ לא שבני אדם שתלו, אלא שהטבע, שאלוהים, מה שאתם רוצים, שהטבע הצמיח
גם הציפורים שהם חלק מהטבע, הם הרגישו שהם יכולים לעשות בו כן. המשפט הבא. יחיאל, כן. הרי פויגל ביחיד, נכון? והפועל ברבים. מה ביחיד? פויגל, הרי פויגל זה יחיד, לשון ליחיד, לא? לא, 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 לא. האם יש ארטיקל לפני הפויגל? לא. תקראו את השורה. הובן. הובן פויגל, אנס, דורד גמר. יפה. אז השאלה שלך מצוינת. ביידיש, כאשר כותבים שירה וגם כשמדברים, מותר להשמיט, to subtract, איך אומרים? To subtract, to suppress את הארטיקל. ומה לעשות, וביידיש, פויגל זה גם יחיד וגם נקבה. עכשיו, כאן, אילו זה היה יחיד, הוא היה חייב להגיד הפויגל. ברגע שהוא לא אומר את הארטיקל, זה רבים. תראו כמה דברים אידיומטיים בעקבות השאלות שלכם, אני נאלץ להסביר. כן? למשל, ביידיש אני יכול להגיד, פויגל זינגן. מה אני אומר? אני לא אומר ציפור אחת שרה, אני אומר ציפורים שרות. אבל אם אני רוצה להגיד שציפור אחת בלבד, אני חייב להגיד פויגל זינגט. ציפור אחת שרה. זאת אומרת, כאשר במקרה של שם עצם, שהוא גם יחיד וגם נקבה, אם אני לא אומר את הארטיקל, העניין הוא רבים. והשאלה שלך הייתה באמת במקום, ואני נאלצתי להסביר עוד משהו באידיום ביידיש. השורה הבאה, next. Gesungen, fast. Gesungen. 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 אני חייב לשמוע את הגימל. Gesungen. Gesungen. אני חייב לשמוע את העין. ביידיש זוהי שפה פונטית. כל אות יש לה צליל. אם אתה אומר לי במבטא אמריקאי, או לא יודע איזה מבטא זה, גזונגי, לא אמרת כלום ביידיש. אני צריך לשמוע כל אות. גזונגן. חייבים לפתוח את הפה. אנחנו לא מדברים באנגלית. אוקיי. סליחה שאני אומר את זה, אני אומר את זה פעם אחת, אני לא אחזור את זה הרבה פעמים, אבל ביידיש כל אות יש לה צליל, ואתם צריכים להתרגל לבטא את הצליל של כל אות. אני הסברתי לכם פעם G-O-T-I, גוטי, באנגלית, אני יכול לקרוא את זה פיש? הסברתי לכם? לא. כן, כן, לא. בשביל ראשון, כן. טוב, מי שלא זוכר, למה? כי G זה F של enough, ו-O זה E של women, ו-T-I זה correction, פיש. ביידיש אין דבר כזה. כל אות, חוץ ממילים עבריות זה משהו אחר, אבל כל אות יש לה צליל, וכשאתם קוראים, אתם חייבים לפתוח את הפה ולבטא כל צליל. עכשיו תקרא את המשפט, תנסה. גזונגן. גזונגן, פרטוק. עדיין לא שמעתי את כל האותיות. גזונגן, כן. פרטוק, und gestriken vannacht. gestricket, תשין זה שגם אין כל כך באמריקאית. שמי מעולם באמריקה, כשהייתי בשבתון,
לא היה CH. אוקיי. שיינטוך. באינטרנט קוראים לי, כשיש קול, סינטאץ'. אין להם שין, כן? יקיאל סינטאץ', כן? אז טוב, גזונגן, Unterstrichen, לא, ונצ'ריקט, תצ'ין זה צ'ו, צ'ריקט, Parnacht. בינחט. פרנח. תנסה לתרגם, גזונגן, Dus de zang. שרו, הפועל זינגן, ופה יש לכם, מכיוון שזה שיר, אז מוותרים על פועל העזר. זי הובן גזונגן, זי הובן אאוט. גזונגן, זי הובן גזונגן, הם שרו, מה עוד? Unterstrichen. לא, זי הובן גזונגן, מה אחרי גזונגן? בשורה. מה בא אחרי המילה גזונגן? Fartog. פרטוג. תרגום פרטוג. During the day, ביום. לא, פר ביידיש, ראינו כבר את מילת היחס פר, לפני. הם שרו לפני תוג, לפני היום, זאת אומרת, לפני שעלה השמש. אוקיי. עם שחר, מה שאומרים The early morning. בדיוק. אז הם שרו early in the morning, ונצ'ריקט, והם השמיעו קול מבחינה אונומטופאית, זה צליל לא של שירה, אלא צליל יותר, פחות מוזיקלי. כן? מה יש אחרי צ'ריקט? פויגל. כן, כן, המילה הבאה בשיר. בינחט? פרנח. פרנח. מה זה פרנח? For the night, it's till the night. No, before the night. Before night. פרנח בערב. לפני הלילה, בעברית אנחנו אומרים ערב, והם השמיעו קול לפני, בערב, לפני הלילה. השורה הבאה, סליחה, שאלה לפני כן. כן, תמיד שאלות על וולקום, מכיוון שמזה לומדים אולי משהו, אולי שאלות שאני אפילו לא העליתי על הדעת, שאפשר לשאול, כן. לא, שאלה פשוטה, צ'ריקט, אני לא מצאתי את זה במילון, מה זה פועל? צ'ריקן, מה זה? צ'ריקן, זה פועל אונומטופאי. ומה הצורה? אני לא מומחה באורניתולוגיה, אבל נדמה לי שלפני שהציפורים הולכים לישון, הם לא שרים כמו בבוקר, אלא הם משמיעים צלילים פחות מוזיקליים. האם צודק? במילון זה מצייצות. כן, ציוצים. זה לא שירים, אלא זה ציוצים. נכון. סליחה. אבל ביידיש זה יותר מתאים, כי זה צ'ריק, צ'ריק, כן, זה... צ'פירקאץ'. מה? צ'פירקאץ'. צ'פירקאץ'. אוקיי. זה מחכה יותר את הצליל שהן משמיעות. השורה הבאה... מה הפועל בבקשה? מה? צ'ריקן. מה השאלה? אמרנו צייצו. כן? לפני ערב, לפני לילה, בערב. השורה הבאה, הקורא הבא. אנא.
הגזנג פרנשוסטר, זול זיך פריין. לא פריין, הוא לא פריין. זול זיך פריין. תרגום. מה הם שרו? הגזנג פרנשוסטר. שיר בשביל הסנדלר, שהוא זול זיך פריין. שהוא ישמח. שהוא ישמח. זול זיך פריין. המילה זול, פועל עזר של זמן עתיד, the future, דו זולסט גיין, שאתה תלך, דו זולסט זיך פריין, שאתה תשמח, זיך פריין, כן? לשמוח את עצמך. אז שיר בשביל הסנדלר, שרו הציפורים על העץ שגדל בחצר לבד, כדי שהסנדלר ישמח. פריין. שורה הבאה. מי בא עכשיו? נו, מההתחלה, שלי. שלי? שלי, אוקיי. הצ'ריק פרנשניידר זוך פרילכר ניין. תקרא את זה עוד פעם, כדי שנשמע את כל האותיות של כל המילים. הצ'ריק פרנשניידר זוך פרילכר... לא, לא כתוב זוך. זול. כן, כתוב כאן זוך. זול. זול. אתה רואה למד ואתה אומר חטא? זול? טעות שלי, אני הקלטתי בטעות חף. אז בבקשה. זול. אז למד, זול. אוקיי. זול. זיך. אמרנו שזול, לא כתוב זול. פועל עזר של זמן עתיד שמבטא משאלה. נדמה לי שקוראים לזה בדקדוק פלוס קוואם פרפקט. יש דבר כזה? מישהו יודע צרפתית פה? עוד הפעם? לא. איך? מה אמרת? איזה חלק מהלשון? הזול, פועל עזר, נדמה לי שבדקדוק קוראים לצורה הזאת פלוס קוואם פרפקט. פלוס קוואם פרפקט זה בדקדוק נדמה לי הצרפתי, אבל מכיוון שאנחנו בתיכון בבואנוס איירס הרגנו את המורה לצרפתית, אחרי 3 שנים שהיא לימדה אותנו, וכל הגויים עשו לה צרות, אני ישבתי בשורה הראשונה, ולא עשיתי לה צרות כי ריחמתי עליה, בשנה השלישית היא נכנסה לבית חולים ומתה. אז אין לנו את מי לשאול. כן? מדאם קרביוטו קראנו לה, ומכיוון שאני הייתי בכיתה, שם בבואנוס איירס, שכולם היו גויים, היינו אולי 2 יהודים. ואני חונכתי שאתה לא, והדרת פני זקן, אתה לא עושה צרות למורה, וישבתי בשורה הראשונה, וכאשר התלמידים הגויים עשו לה צרות, היא פנתה אליי ואמרה לי, מסיה סינטוץ', לך תקרא למנהל. אמרתי לה, מדאם קרביוטו, את צריכה ללכת לבד לקרוא למנהל. אני לא עושה לך צרות, אבל אני גם לא הולך להלשין עליי. זהו, פלוס קוואם פרפקט. זול. פועל עזר שמבטא משאלה, רצון של מי שמדבר, שיקרה משהו בעתיד. למשל, איך לרן יידיש, כדי איך זול קנן רדן מיט מיין זיידן. אני לומד יידיש כדי שאני אוכל בעתיד לדבר עם הסבא שלי. איך זול קנן רדן. אז איפה השורה? כן, מי שלי קרא? מה זה צ'ריק? צ'ריק אמרנו לפני 5 דקות,
זה צליל אונומטופאי טוב. שציפורים משמיעים לפני שהולכים לישון. בסדר. כן? איך אמרתם בעברית? ציוץ. ציוץ. אבל זה יותר מציוץ, זה צליל לא מוזיקלי. כן. אז שלי תקרא עוד פעם את כל השורה שקראת קודם. אצ'ריק פרנשניידר זול פריילכר ניין. אוקיי, תתרגם. ציוץ בשביל הסנדלר, כן. כשיהיה לו... לא, שניידר זה לא סנדלר. סליחה, החייט. בשביל החייט, כן. החייט, כן. על מנת שיהיה לו שמח. לא. כתוב, שניידר, זול, תעקבו אחרי המילים, לא אחרי האסוציאציות שלכם. זול, כדי שהוא, כשהוא שומע את הציוץ, זול פריילכר ניין. שיתפור יותר שמח. כן. פריילכר פה זה תואר הפועל, זה אדברב שמתאר איך נעשית הפעולה של התפירה, שהוא יתפור יותר שמח כשהוא שומע את הציפורים. בסדר. נקסט, השורה הבאה. אונפרן בקר, אונפרן מלמד, בוסלרן דיפרשה. לא שמעתי. אונפרה בקר, אונפרה מלמד, בוסלרנט דיפרשה. לא פרשה. דיפרשה. תרגום. ובשביל האופה. מה בשביל האופה? מה שקודם הוא אמר. מה הוא אמר? גזנג. מה? גזנג. לא גזנג. ציוץ. כן. והציוץ בשביל האופה והמלמד שמלמד את הפרשה. את פרשת השבוע. כן. השורה הבאה, נקסט, הבא. Heuben Feigl gesungen in Häuf. רק רגע, את לא קראת את המילה הראשונה, נכון, לא כתוב הויבן. הובן. לא, תנו לכל אחד להתמודד עם השגיאות שלו. הובן, פייגל, כן. Heuben Feigl gesungen in Häuf hinter ורשה. תרגום. אינטרפרובינציה. מהו הפועל? פועל הובן גזונגן. ואיך את מתרגמת את זה? די זינגן, גזינגן, דרו. שרו. דרו. שרו, מי שר? פויגל. שרו הציפורים. פויגל, שר הציפורים. אינטרוורשה, in Häuf, in the house... לא כתוב ההאוס. הויף זה לא הויז. הויף. איפה הם שרו? מה אמרנו שזה הויף? בעברית, הויף. בחצר. באנגלית? אינטר ורשה. בחצר מאחורי ורשה. על יד ורשה או על יד ורשה. לא על יד. אינטר, מאחורי. אינטר, אני יודע מה זה אינטר, אבל אני מה יודע בעברית אינטר. בעברית זה מאחורי. מאחורי, נכון. פוד ורשה, כן, בפולנית, פוד ורשה. כן. השורה הבאה. נקסט. Ein Vogel gewesen ist beim Schuster auf Käst. אבל אתה אמרת גווין, אין שם שום ציפור שבוכה. מה כתוב? לא כתוב גווין. אין פויגל. גוון? לא גוון, גוון.
Gewinn. Ein Vogel gewinn ist beim Schuster auf Käst. Okay. תנסה לתרגם. אין פויגל. אל תנסה לתפוס את כל המשמעות של כל השורה. מילה מילה. אין פויגל, מתרגמים? איש גוון. לא, לא, אין פויגל. מה זה אין פויגל? No bird. לא, למה no bird? אין. ציפור אחת. אין, צווי, דרי, כן? אין פויגל, ציפור אחת. ביים שוסטר, תרגום. One bird came on a nest at the לא, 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 ביים. מה זה ביים? אנחנו בשיעור הקודם אמרנו שביים זה קונטרקציה של ביידם. אצל ציפור אחת אצל הסנדלר, איזגוון או איפקסט. איזגוון, איך אתה מתרגם? איזגוון, איזגוון, מה זה איזגוון? לא, אתה כבר רץ לקסט, אתה עוד לא אמרת לי מה זה איזגוון. איזגוון. תוקם. לא. To gain. Has been, yeah. Has been. הפועל זין, איך בין גוון, אני הייתי. Du bist gewesen. Ist gewesen. Sie ist gewesen. Wir seien gewesen. Ihr seid gewesen. Sie seien gewesen. Ein Vogel beim Schuster, ציפור אחת bei dem Schuster, אצל הסנדלר, ist gewesen, תרגום של ist gewesen, בעברית, באנגלית, לא, רגע, מי שקרא את השורה יגיד, לא כולכם. תגיד באנגלית. Is gewesen, has been. Has been, היה, כן? אז ציפור אחד אצל הסנדלר הייתה אויף קסט. ופה מסבירים מה עשתה הציפור אצל הסנדלר. היא הייתה אצלו אויפקסט. אויפקסט, ביטוי אידיומטי ביידיש, המתאר מה בחורי ישיבה עשו במשך השבוע כשלא למדו גמרא בישיבה. הם היו אצל בעלי בתים אויפקסט. אויפקסט, הם אכלו ארוחות בבתים של אנשים שנתנו להם לאכול ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב, כי לא היה להם כסף לקנות ארוחות במסעדה. במאה ה-19, כאשר בחור ישיבה למד בישיבה, בדרך כלל בחור ישיבה בא מהפרובינציה לעיר גדולה, איפה שלא היה לו, לא אבא ולא אמא, היה לו רק הישיבה. הוא למד בבוקר בישיבה, הוא צריך לאכול. לישיבה לא היה כסף, אז בעלי בתים, אנשים שהיה להם בתים בעיר, נתנו פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, כל יום לבחור ישיבה לאכול, ולזה קראו אויפקסט. מאיפה באה המילה אויפקסט? אני לא יודע, לא חקרתי את זה. אבל יש פה הקבלה, פרלל, בין ציפור שבאה לשיר לחייט, ובינתיים היא אכלה אצלו משהו. נראה בשורה הבאה מה היא אכלה אצלו, אז היא הייתה כמו בחור ישיבה אויפקסט.
שבא לבעל בית, במקרה הזה החייט, לאכול משולחנו. בשורה הבאה נראה מה הציפור אכלה אצל השניידר. השורה הבאה, מי קורא? Der Schuster pflegt Kerndlech warfen lem Nest. אוקיי. אז עכשיו, זה היה אצל הסנדלר, דר שוסטר. איך הציפור היה אצלו הפקסט? איך הוא היה כמו בחור ישיבה שבא לאכול אצל בעל בית? דר שוסטר, תתרגמי. הסנדלר נהג לזרוק... תגידי ביידיש, פלקט ורפן. דר שוסטר פלקט ורפן קרנדלך. לא, פלקט ורפן, תתרגמי את פלקט ורפן. נהג להשליך, לזרוק. נכון. פלקט, פועל עזר נוסף לזמן עבר, שאומר שהפעולה נעשית כל פעם אותו דבר. נהג, כמו שתרגמת, נהג ורפן, נהג לזרוק, הסנדלר, מה הוא נהג לזרוק? גרעינים. קרנדלך, מה זה קרנדלך? גרעינים. גרעינים, ציפורים אוכלים גרעינים. אז הסנדלר נהג לזרוק גרעינים, כן? מילה הבאה. למנס. עכשיו, אני מבינה שזה לקן, אבל מה זה לא, לם? זה לא לקן. לבן או לם זה כמו לבן, ליד. לם זה לבן? ליד, לם זה לבן, אותה מילה. בולעים את הבית, אבל צריך להיות לבן, ולם בדיבור, כן? ליד, הקן. למנס, ליד הקן. וזה היה כמו שבחור ישיבה אוכל אויפקסט אצל בעל הבית, בחור ישיבה אוכל ארוחה. ציפור מספיק לו עם גרעינים, שהסנדלר זורק לו ליד הקן. בינתיים, כמו שאתם שמים לב, השיר הוא מאוד, מאוד תמים, מאוד תיאור טבע, אין פה שואה, אין פה גרמנים, עוד מעט הם יבואו, כמו שהם באו ב-1939 פתאום. השורה הבאה. מי קורא? יהודית? אני שוב, בסדר. הובן פייגל, רגע, סליחה. Der Schuster pflegt, סליחה. Noch a Vogel gewinn ist beim Schneider auf Speise. רגע. Noch a Vogel gewinn ist beim Schneider, מה? auf Speise. תרגום. עוד ציפור. תתרגמי רק שייס. מילים בודדות, לא את המשפט כולו. noch a Vogel. תעזבו את השפייז עכשיו. noch a Vogel. עוד ציפור. noch, עוד, כן? עוד ציפור. גוון, הייתה. לא. גוון זה רק... איס גוון, הייתה. אבל תשימו לב שבשיר מתחלפים, הפועל העזר קופץ קדימה, בגלל הריתמוס. גוון איז. הכוונה היא כמובן איז גוון. עוד ציפור הייתה. כן? beim Schneider auf beim Schneider. אצל החייט. ואם את מפרקת את הקונטרקציה, מה זאת אומרת? במקום ביים, איך צריך להיות כתוב? ביידם שניידר, אויף שפייס. תשימו לב, הביטוי אויף קסט, ועכשיו אויף שפייס. ממשיכה ההגבלה בין בחור ישיבה לבין הציפורים.
אז עוד ציפור הייתה אצל, מה זה היה? אצל החייט, אויף שפייז. איך תתרגמי אויף שפייז? בארוחות, לארוחות. לא, מה זה שפייז? מאכל או ארוחה? לא, מזון. מזון. בשביל מזון. כמו שאויף כס, בשביל כס, אויף שפייז. שפייז זה מזון, כן? פוט. פוט. שורה הבאה, מי קורא? עכשיו נראה איך השניידר האכיל אותה, כן? מי קורא את השורה הבאה? אני אקרא עוד שורה. תלכו לפי מעגלים. קודם כל, השאלה, מה השעה? 6:45. זהו, אז אפרים עכשיו לא יכול לנהל את העניין, אז מישהו מכם ייתן את רשות הדיבור כשלא תדברו כולכם בבת אחת. אני אקח את רשות הדיבור לעצמי. אוקיי. Pflegt Happen und Picken von sein Schissele Reis. כן, עדיין לא קראת את כל המילים. כמו שצריך, Pflegt Happen und... Picken. und מה? כתוב Picken, P-Y-Q-N. כן, Pflegt Happen und Picken von... von sein Schissele Reis. יפה. עכשיו לאט לאט תתרגמי. Pflegt Happen, איך את מתרגמת? הציפור, מה הייתה עושה? כן. הייתה חוטפת ומנקרת. רגע, Pflegt. הייתה חוטפת ומנקרת. לא, הייתה נוהגת לחטוף. כל פעם שהיא באה, הייתה נוהגת לחטוף. הייתה חוטפת. רגע, לא למהר. חפן זה לחטוף. עכשיו, זה תרגום נכון, אבל איך נכנסה המילה חפן לעברית במדינת ישראל? מי יודע? איך קוראים לנהג טקסי שלא שומר על הסדר ונוסע ברחוב לחטוף נוסעים? חפר. חפר, זה בא מחפן ביידיש. נהג טקסי שחוטף נוסעים, נוסע בכל מקום מחפש איפה הוא יכול לחטוף נוסע, בעברית, במדינת ישראל זה חפר, זוהי מילה שבאה מתוך היידיש. ובכן, פלקט חפן, הציפור הייתה חוטפת, שהרי ציפורים נזהרים לא להיות יותר קרובים לבני אדם, פלקט חפן ופיקן, פיקן זה לנקר בעברית, כן? זה מה שהציפור עושה עם המקור שלה, כן? עם המקור שהיא תופסת גרעינים. פון שיסלה רייז. מאיפה הציפור הייתה חוטפת ומנקרת? פון שיסלה רייז. הייתה חוטפת ומנקרת מהנעליים שלו אוריז. לא, שום נעליים. מה זה שיסלה? סיר. זה לא שיחלה, זה שיסלה. סיר. סיר ממה? קטן. סיר קטן. לא, גם לא. קערה. קערה קטנה. יש ביטוי ביידיש שהוא תמיד נר לרגליי מאז שאני מנסה לעבוד קשה. הפתגם ביידיש אומר, פון אביסל און אביסל, נו, אתם יודעים את ההמשך? לא מכירים. פון אביסל און אביסל, מקצת ועוד קצת, ורט אפולה שיסל. מקצת ועוד קצת, הקערה מתמלאת. ורט אפולה שיסל. השורשר. מה? השורשר. לא הבנתי. Saucer. Under a cup you have a saucer. זה באנגלית? כן. אוקיי. עכשיו, כשאני עובד קשה, למשל, בימים אלה,
אני מכין מפתח שמות, אינדקס, של שמות וטימס ונושאים, לספר שפרסמתי, ספר בן 720 עמודים. כל יום אני עובד 4 שעות, ומצליח לרשום אינדקס של 10 עמודים. נגיד, אם בספר הזה של 720 עמודים יש שם של מישהו, או שם של ספר, או שם של שיר, או שם של רחוב, אני רושם באיזה עמוד זה מופיע. אם אני אמשיך ככה, אני אגמור לעשות את האינדקס לספר שלי של 720 עמודים, אולי בראש השנה. זאת אומרת, פונה ביסל, אני עובד קצת, 4 שעות זה לא קצת, אבל מספיק קצת, פונה ביסל ועוד קצת, ואולי בסוף השנה אני אסתכל אחורה, ואני אראה שפונה ביסל ורד אפולה שיסל, שיש לי 150 עמודים, אינדקס של הספר הזה. ואז אני אדפיס את האינדקס, ואני אתן אותו למי שקנה את הספר שלי, והם יוכלו למצוא כל דבר שמופיע, כל שם וכל נושא שמופיע בספר. במדינת ישראל, המחברים, אין להם כוח לעבוד הביסל ונביסל, והם לא מוציאים אינדקסים לספרים שלהם, ולכן זה לא עוזר למחקר. ברגע שלמי שמתעניין בנושא מסוים, יש לו מפתח לספר, זה מקדם את המחקר באותו התחום. השורה הבאה. טוב. Noch a Vogel gelebt hat beim Bäcker von Tisch. אוקיי, תרגום. עוד ציפור. כן. מהו הפועל? hat gelebt. hat gelebt. הפועל במשפט רגיל, מה? hot gelebt. hot gelebt. אז עוד ציפור, hot gelebt. איך תתרגם hot gelebt? הגיע, התקרב. לא, לבן זה לחיות. hot gelebt, חיה. חיה. עוד ציפור חיה. בסדר. אצל האופה. נכון. על השולחן. איך כתוב ביידיש? פונטיש. לא כתוב על, כתוב פונטיש. הוא חי מהשולחן. כי הוא אכל מה שהיה על השולחן, אז השולחן נתן לו לחיות. פונטיש. פון זה, כן, מהשולחן. עכשיו נראה במשפט הבא, מהו אכל מהשולחן. המשפט הבא קורא... Der Bäcker pflegt ihm zu werfen, Bägerlich frisch. קודם כל, הקריאה צריכה תיקון. Der Bäcker pflegt ihm zu werfen. עכשיו עשית נכון. קודם אמרת, der Bäcker pflegt ihm zu werfen. לא, כאשר צו זה פרפיקס, יש לו אקצנט. Der Bäcker pflegt ihm zu werfen. ההמשך? בייגלך פריש. בייגלך. פריש. נכון? בייגלך פריש. הוא השמיט כאן כנראה עין, אני במקור שהוא שלח. כן, אז אני לא יודע מה כתוב במקור, אולי כתוב בייגלך פריש. תרגום. תתרגמי. האופה נהג לזרוק... מה זה אם? מה זה אם? לא, איך? לציפור. לא, כן. בוו.
לציפור צוברפן להשליך בגלח... רגע, לא, עדיין להשליך. הפרפיקס צו, ורפן זה לזרוק. מה משנה הפרפיקס צו ורפן? איך נתרגם יותר מדויק? אני לא יודעת. אוקיי, מישהו יש לו ניחוש על פי מה שדיברנו על הפרפיקס צו, מה זה יכול להיות בשונה מוורפן? ורפן זה לזרוק. צו ורפן, האופה, עוד 5 דקות ונסיים. האופה נהג צו ורפן. אז אי אפשר להגיד, רגע, אי אפשר להגיד, האופה נהג לזרוק, כי הפועל זה צו ורפן. צו ורפן is to throw at. צו is at. מה זה צו? צו is the same as at. To throw at. באיזה שפה אתה מדבר אליי? באנגלית או בעברית או ביידיש? This is English. To werfen. הבנתי, את. זאת אומרת, זורק לו כדי לקרב את מה שהוא זורק לו. את. או ביידיש, צו ורפן, לזרוק קרוב ל. כן? לזרוק קרוב ל. בסדר, תמשיך את התרגום. אז האופה נהג לזרוק משהו שיהיה קרוב אליו. מה הוא זרק לו? בייגלך פריש. כאחים טריים. כאחים טריים. יפה. אני רואה שהשיעור שלנו עומד להסתיים, ואנחנו הגענו רק לחצי השיר. זה לא משנה, אנחנו לא צריכים להספיק, אנחנו צריכים להבהיר את הטקסט. וזה מה שניסיתי לעשות, וביקשתי שתדייקו, שתהיו מדויקים בתרגום. בשיעור הבא, ביום שלישי, הפעם אנחנו עדיין ביום שלישי, ב-5, אנחנו נשלים את השיר ונבין מה עושה פה הדייטש ולמה זה שיר על השואה. יש שאלות, קומנטרים, בקשות? יש לי שאלה, האם השיר נכתב לילדים? השיר מופיע בספר, איפה זה? בספר הזה, שהוא, נדמה לי שהוא נקרא, כפי שמקרה שאני לא רואה, אני לא זוכר מה כתוב בשער, נדמה לי שהוא נקרא מייסלח, זה שירים לילדים. הוא שיר לילדים מכיוון שהוא מדבר בתמימות על הטבע, והוא שיר על השואה מכיוון שבחצי השני מופיע הדייטש הגרמני שהורס את ההרמוניה שבין בעלי מלאכה יהודים באיזה חצר של עניים בוורשה עם הציפורים שעל עץ שהם בעצם חלק מהטבע. הגרמני בא להרוס את האידיליה הזאת. כמובן שילדים ישימו יותר לב לחלק הראשון, אבל מהחלק השני הם רק יבינו שהמילה דייטש, ימח שמו, זה הרס האידיליה של החיים בטבע אצל היהודים בוורשה. בזה היא מטמיעה בצורה, הייתי אומר, גאונית, מבלי שאולי ילד יבין עד הסוף, אבל בשבילו המושג דייטש הופך למוקצה מחמת מיוס. וזו הייתה הכוונה של יימח שמו הנה. כן.
זה נכתב, יחיל, זה נכתב מיד אחרי השואה, ב-45? מיד זה הופיע, הספר הזה הופיע ב-45. כפי שאשתי אמרה לי, כשמצאתי את הספר אצלי בספרייה, היא אמרה לי שזה ניו יורק 45. במאמר שאפרים שלח לכם, בארץ, כתוב שהספר הופיע ב-46. אני סומך יותר על אשתי, כן? ובעיתונות לפעמים עושים שגיאות. אבל גם 46 זה מיד אחרי השואה. במאמר הזה בארץ, כתוב שזה שיר נדיר, אין אצל קדיה מולדובסקי שירים לילדים על השואה. זה שיר יחיד, וכתוב במאמר בארץ, תקראו אותו, כתוב שהשיר הזה שכחו שקדיה מולדובסקי כתבה אותו, ולא זוכרים. אבל לדעתי מאוד חשוב כן להזכיר את זה, כי הוא מתכתב עם המייסה מיטה-וולף, ששם כתוב, לא יודעים מה קרה עם השפלח, עם הכבשים, ואמרתי לכם שבתרבות היהודית, לפחות האשכנזית, צאן קודשים, כן, זה בשמחת תורה מיושם על ילדים, ואני בעצמי הייתי חלק של אותם מנהגים. אני חושב שאנחנו נעצור כאן. אני מקווה שהצלחתי לרמוז לכם שכשאתם קוראים טקסט, קודם תתרגמו את שתי המילים הראשונות, ואל תקפצו לאסוציאציות, כי אחרת לא תוכלו ללמוד את השפה, שהיא נראית פשוטה, אפילו בשיר לילדים, אבל היא שפה מאוד אידיומטית, גם אצל קדיה מולדובסקי, וצריך קודם כל להבין את התפקוד בתוך השפה, ורק אחר כך ללכת לשורה כולה. אז להתראות ביום שלישי. אני מתנצלת, ביום שלישי אני אגיע רק ב-6. רק ב-6. אני לא... את תקבלי, אני מקווה, את ההקלטה, ולא מקוטעת כמו שקיבלתם, כמו שאני קיבלתי, שזה נעצר. תראו, אפרים הוא איש הייטק. הוא בטח יוכל להבין מה קרה ואולי לתקן את הדבר. ואם תחתמו כולכם, אנחנו נשקול איך אפשר לקדם את יידיש על ידי העלאת השיעורים האלה. דרך אגב, אני לא בטוח שאני רוצה להעלות אותם, ואני רוצה לשאול אתכם. אתם זוכרים, בשיעור הקודם, אני לא ידעתי מילה מסוימת, לא ידעתי מה זה שטירצל. אמרתי לכם מראש שאני לא יודע, אז מה, המורה לא יודע מה הוא מלמד? לי לא אכפת. אני לא חושב שאני אלוהים ושאני יודע את כל השפה, אבל מה אתם אומרים? כן, גם אתם מופיעים לפעמים שלא מבינים משהו וזה. אני לא רואה בזה שום בעיה. זה דווקא נורא נחמד לראות איך לומדים שפה בצורה אינטראקטיבית עד שמבינים עד הסוף. מה אתם אומרים? קדימה. אוקיי. אז להתראות ביום... קדימה. אז להתראות ביום שלישי. להתראות. זייגז. תודה. תודה רבה. להתראות.